הפגיעה במערכי ההתעצמות הן של חמאס והן של גאפ הייתה יוצא דופן. מדובר במאמץ מודיעיני שערך שנים רבות. תקפנו מוצבים, עיליים ותת-קרקעיים, חיסלנו פעילים וחיסלנו ציוד. בראש ההישג חיסולו של ג'מאל זיבדה ואבו רוחמה, שני המהנדסים הבכירים של חמאס. הפגיעה במערך ההתעצמות של חמאס הייתה יוצא דופן. מדובר במאמץ מודיעיני ארוך שנים שהגיע על ידי מימוש במבצע שומר חומות. אנחנו יוצאים מהמערכה עם חמאס מוחלשת, פגועה, וכזאת שיקח לה שנים רבות לשקם את המערכים הרקטיים שלה. כחלק מהמבצע פגענו רבות בתשתיות שלטון של חמאס. קרסנו בניינים ששימשו לטרור, פגענו במטות של מנגנוני הביטחון. המטרו של חמאס היא בעצם רשת של צירים תת-קרקעיים שמחברים בין חטיבות של חמאס, דודים של חמאס, בתוך כל גדוד בין הפלוגות של חמאס. והצירים האלה נועדו בעצם לאפשר תנועה, וכמובן לאפשר את שרידותם של אותם פעילים למשך כל ימי המלחמה. חמאס ראה במטרו הזה התווך האולטימטיבי לשרידות ותנועה. מבחינת חמאס, לצהל, יכולות אדירות מודיעיניות בעל קרקע. אבל בתת קרקע, בראיית חמאס, כל היתרונות האלה של צהל מתכזזים. מה שחמאס בעצם ראה בפגיעה שהוא ספג במטרו עכשיו, היא עד כמה היכולות של צה"ל, היכולות המודיעיניות ויכולות התקיפה של צה"ל הן איכותיות ועמוקות גם בתת קרקע. כל הידע המודיעיני המאוד עמוק על איך בנויות המנהרות, מאיפה עד איפה הן נמתחות, איזה רכיבים יש בהן, כל הידע הזה נוצר לאור שיתוף פעולה מאוד מאוד הדוק בין יחידות שונות בקהיליית המודיעין, גם בתוך צה"ל, בין יחידות איסוף ליחידות מחקר.